הוא מרכיב אותי על אופנוע, אני הייתי בת 5. הוא שם אותי מאחוריו על האופנוע, הוא אומר, תחזיקי ונוסע. ילדה בת 5. אני בטוחה שפשוט לא העזתי לפחד. זה שאני ילדה זה בעיה שלי, אני הייתי צריכה להיות ילד. כמו עם הצבא, אם אני לא מרגישה שם נוח, אז משהו לא בסדר איתי. אמרתי לאחד הפקודים שלו, בעיניים זורחות ועם הערצת אין קץ, שאבא שלי נורא אכזרי. טיול צבאי, אבא היה מפקד, והוא צרף אותי לטיול. אני חושבת שאני הייתי אז בת משהו כמו 8. ישנו בלילה על שפת הרכס של קאוקב אל-הווה, כוכב הירדן. החיילים ישנו באוהלים או סתם בשקי שינה בשטח, ואבא ואני ישנים בתוך הקבינה של המשאית שחונה עם החרטום אל התהום, ממש צמוד. והרוח מאוד חזקה, שאפילו דבר כבד כמו משאית עם הברקס שלא משתחררים, הרוח הזאת פשוט ברור שתפיל אותנו לתהום שנמצאת ממש סנטימטרים לפני הקבינה של האוטו. ואני לא ישנתי כל הלילה, אני שמרתי על המשאית. זה היה באחריותי. ואני זוכרת את עצמי, אפילו חושבת מחשבות שזה אכזרי מצד אבא להשין אותנו בצורה כזאת, אבל אני לא אמרתי מילה. פחדתי שהוא יחשוב עליי שאני פחדנית. אז אמא מצלמת, ואבא ואני האובייקטים על איזשהו רקע מרהיב. אנחנו על שפת צוק, ואבא מחזיק לי את היד ואני לפניו. זאת אומרת, אני באופן קבוע על סף התהום עם היד פה מחזיקה את אבא. אני על צוק משמע אני קיים. אני לוקח סיכון משמע אני קיים. יכול להיות שזה מה שבאמת עבר אליי מאבא והדור שלו. כוחני. בנעוריו הייתה לו טראומה מאוד קשה. הוא לא סיפר על זה הרבה, אבל הוא אמר מספיק בשביל שנבין שבגיל 16 הוא היה צריך ללכת לחפש את החלקים של בני כיתה שלו בפרדס, כי עשו להם לינץ' וערבים תפסו אותם בזמן המאורעות. אז זה היה כאילו העילה או התירוץ או התעסקות הזאת שלו בקטסטרופולוגיה המסוימת. והערבים. פתאום עולה לו קצף על השפתיים כשהוא מדבר על הערבים והעם היהודי. זה נראה נורא מפחיד. ברוב חיי אני ככה קלטתי את זה והיסטתי את המבט כדי לא לראות לו את הפחד המכוער הזה. אבל זה היה בורח לו. כשהייתי איתו בגראז' תיקון של האוטו שלי. ועמדנו שם ודיברנו על משהו ופתאום התקרב אלינו ילד הפועל בגראז' הזה. שהיה ילד ערבי, ולא יותר, ברגע לא יותר מ-11 או 12, משהו כזה. הוא היה צריך לעשות משהו על ידינו. ואבא שלי בדיוק עמד ודיבר איתי, ואיך שהילד הזה התקרב, הוא פתאום התחיל לדבר ככה דרך הפינה של הפה, כאילו שלא ישמע. רוב הפחדים האלה אני לא העזתי להתחיל להתמודד עד שהוא מת. את הצלילים של השפה הערבית, ואת הריחות של כפרים, ואת כל הדברים האלה שאני הפנמתי אותם. בתור פחד גורף ועמוק מאוד, ממש בגוף. עד באמת לא מזמן. מדי פעם נוברת במכתבים של אבא שלי מהכלא אצל הבריטים. אבא שלי היה כלוא אצל הבריטים בתור לוחם חירות. במכתבים האלה ומגלה כל מיני טקסטים שחלקם יכולים להיות, אתה יודע, טקסטים שנכתבים עכשיו על ידי לוחמי חירות פלסטינים. ארץ קטנה עם שפם גדול. ביום הולדת 9, כשקיבלתי מאבא שלי רובה אוויר, אבל לא היה לי מספיק כוח בזרועות בשביל לדרוך את הקנה. זה היה ביזיון נוראי. לאבא שלי לא היה בן, אז אני קיבלתי את הרובה הזה. הייתי צריכה כל יום שבת לשכב על הדשא מאחורי הבית ולעשות מטווחים, עד שאני ידעה לראות. אבל לא יכולתי לדרוך את הרובה בשום אופן, אז הוא דרך אותו בשבילי, וכל פעם זה היה
פדיחה מחדש. שלי פשוט אין מספיק כוח בזרועות האלה שאבא שלי יקרא להם, הגבעולים. יש תמונה מ-1950. זו תמונה ככה די קלוס-אפ של נקיק, מין חריץ כזה, שלא רואים את הקצה התחתון שלו. זה יכול להיות תהום מאוד עמוקה, בין שני צוקים. כשבחלק העליון רואים את הראש של שני הצוקים האלה, עם הרווח ביניהם, וגבר צעיר עומד עם מכנסיים קצרים, חקי, כמובן, ונעליים גבוהות, עם רגל אחת על כל צוק. זאת אומרת, הוא בפיסוק מאוד רחב, עומד על שני הצוקים האלה. הוא נשען קדימה ולמטה, ומשתי הזרועות המושטות שלו, משתלשלת ילדה קטנה בת 4, שזאת אני. בתמונה מתקבלת, זה איזשהו סוג של חיוך, שקשה לי לדעת אם הוא חיוך קצת מאולץ, או חיוך ממושמע, או חיוך של... והגוף שלי מראה פחד. הרגליים ככה טיפה מקופלות, והזרועות הן מאוד גמישות ורקות, והן מיושרות לגמרי. והוא מחזיק את הידיים שלי, והידיים שלו. וזהו, ואני תלויה מעל תהום. כל זמן שהוא מחזיק, אז הכל בסדר. ומי שמצלמת זאת כמובן אמא שלי. שאני לא עוזבת. אני לא יוצאת מקשרים, אני לא עוזבת מקומות. זה צריך לקרות לי, אני לא יכולה לעזוב דברים. איפה שאני לא יכולה לעזוב כלום? תראו מה יקרה אם אני אעזוב. העומק שלה, האימפקט. היה במרחק לא גדול מהבית מגדל מים. זה מגדל מים מהסוג שאתה זוכר אולי מהציורים והתמונות של ארץ ישראל הישנה. אז הוא היה חוזר מהבסיס, לוקח אותי, איך הולכים במגדל המים, היה קושר אותי בחגורה אל החגורה שלו, אני מאחוריו, והיינו מטפסים עד הסולם. עד לקצה מגדל המים. גבוה, גבוה של 3 קומות בטח. זהו, ולמעלה, מגדל המים, היינו מבלים. הוא היה מראה לי כל מיני מקומות, היה מספר לי סיפורים. סתם, היה משחק איתי שם. אחרי שנים הוא סיפר, היה נוהג לספר בגאווה ובפליאה, שיום אחד בחדר האוכל בבסיס, אכל את ארוחה גדולה, ואז הוא ככה התרווח, נתן נשימה טובה, ופץ! נקראה החגורה הזאת שאליו הוא היה קושר אותי תמיד בדרך למעלה במגדל מים. אני הייתי ילדה בת 3.5-4, ישבנו ליד שולחן הסדר הקהילתי, ועל ידי ישב איזה יהודי עם זקן ארוך. ושאל אותי בעברית גלותית כזאת, ילדה, תגידי, את יהודייה? ואז מספרים בגאווה רבה, כשאני שמעתי את השאלה הזאת, קמתי ואמרתי בקול מאוד בוטח ותכליתי, לא, אני לא יהודייה, אני ישראלית. זה פונקציה של הביוגרפיה שלי. אני זוכרת את עצמי בגיל 12.5 כשהגעתי לארצות הברית. וידעתי שלמחרת אני אצטרך לספר בכיתה מי אני. זה אני ממש רגע שאני זוכרת אותו בגוף. אני זוכרת את עצמי עומדת במקלחת מול הראי לבד בה. ומתאמנת עם עצמי בראי ואומרת, קוראים לי טל ואני מבוגרת מהמדינה שלי בשנה וחצי. אבא שלי אוהב עתיקות ואבא שלי פעם היה במחתרת. ואני באה מישראל ובישראל, ואז אני מתחילה לדבר על ישראל. קלטתי שאין לי ביוגרפיה. באתי ממקום כזה שבו זיהוי עם הכלל היה כל כך חריף. זה דת בלי דת. דת בלי אלוהים, אבל דת. השבט והכלל והאומה. למשל הציונות החדשה והגיבורה הזאת, שהיא נפלאה כי היא נותנת זהות חדשה ליהודים שהפסיקו להיות כאלה נמרחים וגלותיים ומעצבנים וחלשים. ואת הסתירה הזאת במסרים שאומרים לי שני האנשים החשובים בעולם, פחות או יותר אלוהים ואמא, שהם מין אלוהים כזה זוגי. יהודים איכסה, ויהודים זה הדבר
האחד היחיד הלגיטימי שיש. מסרים כפולים. במשך שנים ארוכות, כל מה שדובר עליו בבית מבחינת היחס לאנושות, היה מתחיל ונגמר במה עושים ליהודים. מה האנטישמים האיומים עושים ליהודים. זה צובע את הכל. זה נורא צובע היכולות, זה צובע הרצונות. בכלל את הרצון לרצות. אם זה בכלל לגיטימי לרצות. הסתירה הפנימית הכי חריפה, מהכל הכל הכל, זה העניין של שקר ואמת. שקר ואמת. השקר נתפס אז, ואני כפשע נורא והיום. כמעט כמו פחד, אבל לא, not quite. אבל איזה שקרים. אני והדור שלי גדלנו, כמה מזה הוא פשוט רוע. וכיוון שהייתי כל כך מאולפת להרגיש חלק מקולקטיב, זהו מרכיב מאוד בסיסי בזהות שלי. הזעם שלי על השקר, על השקרנות הזאת שממנה אילצו אותנו להיות עשויים בכלל. זה דבר שהוא ענק. לשים את כל זה בתוך תיל דוקרני. ולהיות בעצמי על התיל הזה, שהתיל הזה ייגע לי בבשר. איזשהו סוג של ענישה, בגלל משהו שבעצם אני לא בעצמי עשיתי אותו, אבל אני מרגישה אחראית לו. הידיעה, נגיד, שאפשר להגיד לא. שאפשר לסרב ללכת לכלא, שאפשר ללכת לפסיכיאטר, שאפשר לעשות כל מיני דברים, חוץ מאשר לעשות את מה שאני בשום מולקולה בגוף שלי לא רוצה לעשות. אולי בייחוד בגלל הפרספקטיבה של עכשיו, שאני מעורבת כל כך רגשית במצב עכשיו, מכיוון כל כך אשם וכל כך מתבייש, כל כך שאוכל. אני גם לא יכולה לדבר על זה בלי לבכות. אני לא יכולה להגיד היום ביושר שאני מכירה משהו בגלל שאני מבפנים. בוכה מרוב בושה שאני פחדנית כזאת, כן. מביך אותי בתור אישה בת 57 לדבר על מרד הנעורים שאני עושה עכשיו. זאת אומרת שאני עוד לא מפרידה ביני ובין הכלל. שזה הסימפטום, אולי הסימפטום הכי חריף של המחלה הזאת שנקראת מיליטריזציה של הנפש. זה המיליטריזציה העמוקה.